הסבא שלי הוא מדרוהוביץ', ובבית כנסת הזה שהראית קודם, היה לו איזה תפקיד. מאחר ואני לא כל כך דתי, אז אני לא יודע בדיוק איך לפרש או איך להגיד מה הוא עשה שם. בגיל תשע פרצה מלחמה, ואני הייתי יותר קטן ממה שחויבו יהודים ללבוש את ה... את האופסקה, איך קוראים לזה? כן. אז ניצלתי את הדבר הזה והסתובבתי בלי האופסקה הזאת. וזה אפשר להגיד דבר קטן שהציל את חיי כל המשפחה. כי אחותי ואימא שלי היו גרים במרחק של 6-7 בתים מהסבא שלי, והבונקר שלנו היה בבית של סבא שלי. לכן, אחרי יומיים, סבא ראה שהם לא באים, אז שלחו אותי, בלי הדבר הזה, לראות מה קורה שם. אז הייתי שם והבאתי את אמא ואחותי לביתו של סבא. בית של סבא היה בגטו, ומתחת למרתף חפרנו עוד מרתף אחד, ושמה בבונקר הזה ישבנו 18 חודש. היו בבונקר השכן שלנו שעזר לנו לחפור שמה. איך קראו לו? מרמלשטיין. היו גם אנשים שנכנסו אלינו בלי כסף, בלי שום דבר, ואמרו, מה שיהיה איתכם, יהיה איתנו. הבעיה הייתה שהיה צריך להאזין את האנשים האלה במשך שנה וחצי. ואילו היינו לא מקבלים אותם, אז היו כבר מקרים לא רחוק מאיתנו, שאמרו, למה אתם לוקחים אותנו? פה ישנם יהודים כבר ככה וככה. ואנחנו ידענו את הדבר הזה, אז החזקנו אותם והזנו אותם באוכל שלנו במשך 18 חודש. ירדתי, אינני יודע בגלל מה, כי אוכל לא היה כזה רע, וזה כבר היה אחרי מלחמה. אבל מהשמש, אינני יודע ממה, ירדתי ל-36 קילוגרם. מהמשפחה הזאת, מרמלשטיין, כשהוא בא אלינו לבונקר, הוא הביא איתו בחורה שהיא הייתה בת אחיו. קראו לה בשה מרמלשטיין. אז היינו לוקחים כל פעם חולצה של אבא, שולחים את בשה החוצה, הייתה מחליפה את החולצה, בת 7 קילו חיטה, בת תפוח אדמה, בת כל מיני דברים. ובצורה כזאת היו לנו 14 חביות אוכל לכל הצרה. ככה שזה אפילו נשאר וגמרנו את זה אחרי המלחמה. באיזה כתובת עמד הבית? לוקשביצ'ה 8, במרכז העיר. כן, לוקשביצ'ה. בוריסלב, אם מישהו זוכר, היה דרך בוריסלב עברו 4 נהרות. אחת מסחודניצה, יש פה מישהו מסחודניצה? כן, כן. מסחודניצה בכיוון דרוהוביץ', השני מבניה קוטובסקה בכיוון טרוסקביץ. ואנחנו גרנו בדיוק ב-8, זאת אומרת, 2 בתים או 3 בתים לכיוון בניה קוטובסקה. סבא שלך, שסיפרת שהבונקר היה מתחת לבית שלו, הוא היה איתכם בבונקר? הוא היה איתנו בבונקר, הוא עבר את המלחמה, והוא נפטר בחיפה בשנת 56. אנחנו שילמנו לגוי שיקח את הדירה שלנו בקומה ב'. למה שילמנו לו? כי אם מישהו, כי בגרמנים היו
עוסקים בדבר כזה, שכשבית היה ריק מיהודים, היו מוכרים את הבתים לכפריים, וכפריים היו הורסים את הבתים ולוקחים את העצים בשביל, אינני זוכר בשביל מה. לקחנו אוקראיני ושילמנו לו הרבה כסף שיגור שם, וזה הכל מה שרצינו. ואותו אוקראיני היה בא כל פעם וחיטט שם במרתף, אנחנו ידענו שזה הוא, כי זה לא היה יכול להיות מישהו אחר. היינו בבונקר בסך הכל, כולל אלה שאמרו אופ גירופ, וכל אלה שאמרו מה יהיה איתכם, יהיה איתנו, היינו 18 איש. גודל של הבונקר היה, הייתי אומר, 4 מטר על 4 מטר, אז איך 18 איש זה? בדיוק היה כזה. איך המים ואיך האוויר ואיך נכנסו לבונקר. בין שני מרתפים, היות ולבית היו שלושה מקומות, אז סגרנו קיר בטון בין שני, אחרי שני מרתפים, כן? השלישי עמד סגור עם זה. עשינו טונל מהשלישי, איפה שאנחנו היינו, טונל החוצה. שהייתה לו דלת שנסגרת, ועל הדלת היה נסורת עץ. כשהדבר הזה נסגר, נסורת עץ כיסתה את הפרופיל של הדלת הזאת, וככה שרק אלה מבפנים יכלו להוציא את הדבר הזה. חפרנו בור קטן, העברנו דרך הבור, העברנו צינור, ועם הצינור התחפרנו ועשינו סגירה כזאת, עשינו חור בצינור ראשי מתחת למדרכה, עשינו סגירה ובצורה כזאת העברנו פנימה מים. עכשיו, איפה האוויר? עשינו מהבונקר חור בארובה של דירה מעלינו, ומשם בא אוויר. אז היה לנו גם אוויר וגם מים וגם בונקר.